מה הריח המועדף עליך, של דלק או של טיפקס? דלק או? טיפקס. טיפקס, נשמע טוב. אתה נוהג? כן. על איזה רכב? הונדה ג'אז. ומה רכב החלומות שלך? על המרצדס. איזה דגם? C-קלאס. בכמה אתה מתדלק כל חודש באזרחות? באזרחות, 600 שקל, 650. יש לנו פה משהו, יש לך או את זה, או את זה. יש לי פה או מתנה, או 50 שקל. מה אתה, 50 שקל? כן. טוב, תצחיק אותי ואתה תקבל את זה. אני צריך להצחיק אותה? מה אני לא טוב בבדיחות. תשתדל, נו. תשתדל. התקלת אותי. התקלת אותי עכשיו. לא באת אליי ככה, אמרת תענה על שאלות פשוטות, תענה זה, פתאום בא אליי, תביא לי בדיחה. ככה זה עובד, הכל נראה פשוט. ואז מתחילים והכל קשה. ככה זה כשאתה מתחתן, גם הכל נראה פשוט, ואז אתה מתחתן, ילדים. זה אתה אמרת, אני לא יודעת עדיין. תצחיק אותי. איך אני אצחיק אותך? תשתדל. אני לא טוב בזה. טוב, בסדר, צחקתי בלב, זה תופס. בבקשה. תודה רבה. תתחדש. תודה. אסור לנו לקחת כסף מאנשים, אז אני נותן לכם, תתרמו את זה למי שבאמת צריך. כל הכבוד לשירות הביטחון שלנו. קיבלנו את זה בחזרה, חברים, וזה ילך לבן אדם הבא, לחייל הבא. אמן.